אני נוסעת מבאר שבע לשדה בוקר. באר שבע בדרום, שדה בוקר בדרום. אבל אני נוסעת דרומה. כעס הוא גובה נורמלי. קודם כל מאפשר לנו לבטא את עצמנו, ולפעמים גם לעשות שינוי. אנחנו כועסים הרבה פעמים כאשר אנחנו נפגעים, לפחות לפי, בתפיסתנו שלא בצדק, או כשהדברים לא מסתדרים כמו שאנחנו רוצים. במפגש מקוון סינכרוני, קשה לעקוב אחרי מצב ההבנה של הסטודנטים, מכיוון שאנו לא רואים חלק ניכר מהמידע שהיינו מקבלים במפגש פיזי בכיתה. Reactions הוא כלי פשוט ואינטואיטיבי, המתאים עבור קיום אינטראקציות פשוטות, או עבור הבנת סטטוס הקבוצה.